שלום לכולן וברוכות הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית הראשונה בארץ ישראל שמביאה אנשים מהרחוב כמוני וכמוכן, מהרחוב הכוונה לא אנשים רמי מעלה שמקושרים בכל מיני עסקאות חשאיות עם כל מיני בעלי אינטרסים שהם משרתים אותם. אצלנו אין דבר כזה, כל אדם, כל אישה ואיש מוזמנים לבוא ולספר על המומחיות שלהם ולשתף את הדברים המיוחדים שהם מומחים בהם עם שאר בנות ובני ישראל. הסיבה שאנחנו ללא צנזורה זה יש מראש אנחנו מודיעים לכל מרואיין, אם אתה רוצה לדבר דברים שמצונזרים במקומות מסוימים, אז אנחנו נדאג להעלות את הרעיון רק לפלטפורמה שלנו, העצמאית, ששם אי אפשר לצנזר אותנו בכלל. מצד שני, אם אתם לא הולכים לדבר על דברים שעלולים להיות מצונזרים, אז חבל לא להשתמש ביוטיוב במקומות אחרים כדי להגדיל את החשיפה. אז כן מעלים את זה לשם. אז הכל תלוי על מה אתם מתראיינים. אז אפשר להתראיין על דברים שהם מצונזרים, רק צריך להודיע מראש, זה הכל. אז חשוב מאוד גם כן שתתרמו ותעזרו לנו להמשיך ולקיים את הפלטפורמה העצמאית שלנו, עצמאית, על השרת שלנו, עם הטראפיק שלנו וכן הלאה. ומי שרוצה או רוצים לעזור באופן יותר מסודר וקבוע, אז אפשר לבוא לאתר שלנו כפי שאתם רואים, ללחוץ על תמיכה בנו, ואז יש פה תרום, לוחצים על תרום, פשוט מאוד, נפתח הפייפל, אפשר לשים כל סכום שאתם רוצים לתרום, נגיד נגיד 30 שקלים, אז אפשר אחר כך ללחוץ פה על make this monthly donation, זה אומר להפוך את זה לתרומה חודשית, וככה אתם לא צריכים לחשוב על זה יותר, לוחצים donate with PayPal, ואז מכניסים את הכרטיס אשראי, ושוכחים מזה, ואנחנו מודים לכם על זה באופן קבוע ומסודר, על התמיכה החשובה שלכם באתרנו הצנוע והחשוב לכל עם ישראל. דבר נוסף זה, אנא שתפו את הרעיון הזה בכל פינה, כמובן שיש לנו ערוץ שהוא לא ערוץ, זו קבוצת טלגרם שקוראים לה We Are Free TV, כדאי מאוד להצטרף לקבוצת הטלגרם הזו, וגם באתר שלנו, שפה מתחת לערוץ של העם, אתם רואים wearefree.tv, אפשר ללכת לשם בגוגל, ללחוץ על הצטרפות, לתת לנו את המייל שלכם, וככה תהיו לרשימת התפוצה, ותמיד תדעו על כל רעיון חדש שמתפרסם. היום האורחים שלי הם שניים, סימה אלטשולר, שהיא מנהלת בית יונה והרוח הנשית בטיפוח ושיקום החיוניות, מנחת מפגשי נשים, וגם איתי אלטשולר, שהוא מקים בית יונה, מפתח שיטת אלטשולר לשיקום החיוניות מפוסט טראומה. שם הרעיון, על חיוניות מרפאה ומעצימה. שיחה על בית יונה או יונה, שיקום חיוניות, תוכניות בננות, תוכנית בננות, שחיקה, תוכנית למנהיגים לחיוניות ועוד. אז שלום לכן ולכם אדונות ואדונים נכבדים, מה שלומכן היום? לא שמעתי כי ניתקתי את הסאונד. מי ענתה ראשונה? אני עניתי ראשונה. שלום שלום, בוקר טוב. בוקר טוב ונעים, מה שלומך אדון הנכבד אלטשולר בכבודו ובעצמו? שלום מיכאל, אני על הכיפק, ואני שומע שגם אתה, זה אחלה. אני מבסוט מאוד, אין לזה סיבה, פשוט קמתי מבסוט, היה לי כאב שיניים לפני יומיים, החלטתי להשתמש ברפואה אלטרנטיבית, קניתי, איך זה נקרא, קורקום, ממש את השורש קורקום, קצצתי, שמתי כאן בין החך לבין השן המודלקת, קניתי שמן ציפורן, שמתי במים קצת 3-4 טיפות, שתפתי את הפה עם זה, וכמובן מי מלח במשך יומיים, עבר, לא עקרו לי את השן, מה שבטוח היו עושים, לא נתנו לי אנטיביוטיקה, פחדתי, אמרתי, אולי אתה מגזים, תראה, אתה מקריב את השן שלך עם השטויות שלך, יאללה, מספיק, לך קח אנטיביוטיקה, אבל כל אחר אמר לי, לא, אל תעשה זה, תמשיך, תמשיך, לתדמתי, עבר. השתבח שמה של הרפואה האלטרנטיבית. אז מי אתם, מה אתם, למה אתם, מאיפה באתם, לאן אתם הולכים, ומה משמעות חייכן, סימה בבקשה. אז אני סימה אלטשולר, אני גרה כאן במצפה אבירים, קמנו כאן את בית יונה, אפשר לקרוא לזה גם בית יונה, יונה זה שם, ואני
פה במשך כמה שנים, אחרי שחיינו פה עם המשפחה, אז הפכנו את המקום הזה, את הבית שלנו, לבית יונה, בית לשיקום וטיפוח החיוניות. אנחנו ככה עובדים פה, מייצרים כאן, חושבים, כותבים, עורכים סדנאות, מפגשים, לימודים. כל אחד במקום שבו הוא יותר טוב, יותר מתאים לו, יותר חיוני בו. וזהו, אני אחראית, כמו שאמרת, לרוח הנשי כאן. אוקיי. ומה לגבי האדון איתי? מי אתה ומה? אבל חשבתי יותר כזה כללי לפני זה. אב לשבעה, לא יודע מה, גורו יוגה לשעבר שגר במזרח הרחוק 34 שנה, יוצא צבא, אלוף משנה, משהו כזה יותר התכוונתי. טוב, אז אין לי מה להוסיף, הכל נכון. אוקיי, בכל זאת? אז שמי איתי, ואני אב לשניים, שהם כבר גדולים, וכמובן נשוי לסימה, אנחנו גרים הרבה שנים במצפה אבירים, ואני עם הרבה כובעים, חלק מהכובעים הם לכלל לא קשורים לרעיון, למשל אני מדריך צלילה, סקיפר, ופעיל במלא דברים. אוקיי, מעולה. אז תגידו בבקשה, מה זה בית יונה? ולמה דווקא יונה ולא נשר או בז? בית יונה, כמו שאמרתי קודם, זה בית לשיקום וטיפוח החיוניות. ויונה ולא בז ולא נשר, ככה, משתי סיבות. אחת, זה יונה, הנביא, שכל הזמן יעדו לו ונתנו לו כל מיני תפקידים ואמרו לו מה לעשות ואיפה להתנבא, והוא ברח מהייעוד שלו. במובן מסוים ככה איתי הרגיש שיש לו כל מיני דברים לתת ולהגיע לעולם. דרך אגב, גור וכאלה וזה לא היינו דקה בהודו, אז אנחנו לא באים משם. אבל המקום של לתת לעולם והחיוניות של להביא לעולם עם התוכניות, עם העבודה שהוא עבד במשך שנים עם אנשים, אז אני חושבת שהוא הכיר בזה ואמר, וואו, אני צריך לעשות את מה שיש לי, יש לי איזו שליחות לקיים, יש לי איזו שליחות לבצע, ואני לא יכול להתחמק יותר. אז הוא הרגיש כמו יונה הנביא. ואחד הדברים המרגשים פה, שיונה זה אמא של איתי, שתיבדל לחיים ארוכים, אישה מדהימה, בת 85, וכשרוצים וחושבים על חיוניות, אז ממש היא עולה לנגד עינינו. אין מקום יותר חי במשפחה הזה, מאשר האישה הזאת עם החיוניות והעוצמה שלה, ועם כל... באמת, אז אמרנו, וואו, מתוך השילוב של יונה, ויונה הנביא ויונה אימא, הכי מקום המתאים לעשות את המקום הזה, זה פה, ולתת לו את השם הזה, ויונה עם כל הסימבול שלה, יש לנו פה יונים שאפות, ועם יונה שמביאה שלום, או אני יודעת מה, אנחנו לא ניכנס לקלישאות, אבל... כן. יונה באמת היא משהו מאוד חופשי ובר ורוח ומסמל המון. אז מה זה בדיוק בית יונה? מי בא לשם ולמה? חושבת שאיתי, אתה יכול לספר על זה? כן, אני בשמחה אספר. המקום הזה הוא מקום לאנשים דבר ראשון, לא ליונים אלא לאנשים. שהם באים למעשה לשתי מטרות. אחת זה לתהליכי ריפוי, כשהמוקד, ואני ארחיב על זה יותר מאוחר, הוא על ריפוי מפוסט טראומה, או להפוך שחיקה לחיוניות. והקבוצה האחרת של אנשים, זה אנשים שבאים להעצים את החיוניות שלהם, שיש להם, או את שמחת החיים. והקבוצה השלישית זה קבוצה שרוצה להצטרף אלינו להיות, להוביל את המהלך של החיוניות בעולם. אוקיי. מה זה חיוניות? תזכיר לי. חיוניות זה מילה שהיא מאוד מאוד חמקמקה וקשה להגדרה, ולכן יותר קל לי להגדיר מי זה הבן אדם החיוני. אתה מסכים שאני אגדיר את זה? אני דורש. כן.
רועש, אוקיי. אז אדם חיוני הוא אדם שא' הוא חי עם כיוון מטרה ומשמעות. הוא יודע לאן הוא הולך, הוא יודע מה הוא רוצה לעשות, הוא יודע, הוא מחובר לייעוד שלו לצורך העניין. בנוסף, הוא... בנוסף הוא זה, בואו תעצור רגע פה. כן, אני לא יכול לעצור. צריך להתחיל מההתחלה. אז אני אוסיף, אני אוסיף. כן, תוסיפי. אתה רוצה שאני אוסיף? כן. אז ככה, אדם חיוני זה אדם שיודע להשתמש בכל המשאבים שיש לו, שכל מה שאספת עד עכשיו, כל הכוחות שלך, כל מה שאספת עד עכשיו במהלך החיים שלך, יש לך איזה שהם כוחות ויכולות כדי לעמוד ולהתרומם ולקום מכל, ממשבר, קטן או גדול. אז אדם שיודע להשתמש במשאבים הפנימיים שלו, הוא למעשה אדם שיכול להמשיך ולקיים את הכוח החיוני שבו לאורך זמן, וכל פעם זה נבנה יותר ויותר. אז יש משאבים פנימיים, זה הכוחות שלך, זה היכולות שלך, זה הערכים שלך, כל מיני דברים שמובילים אותך בחיים. ויש גם כוחות חיצוניים, זאת אומרת שאם אתה יודע גם להשתמש בכוחות החיצוניים, משאבים כמו מעגלי תמיכה, חברים, הטבע, אני, כל בן אדם מה שנותן לו מבחוץ את היכולת להמשיך ולהיות בכיוון של החיים שהוא בחר לעשות אותם. זאת אומרת שיש לו יכולת לקום, לעשות, לקחת מבפנים וגם לקחת מבחוץ ולעשות אינטגרציה של הדברים ולחיות כמו ש... מעולה, הלוואי עליי, צריך לבוא אליכם לאיזה סוף שבוע. יא, מוזמן. אני רק רוצה להוסיף עוד שתיים, שלוש נקודות. אחד, נקודה אחת זה שהאדם הוא מחובר לעולם הרגשי שלו, הוא מסוגל להרגיש ולהכיר את הרגשות שלו, ומסוגל גם להיות פתוח לרגשות ולזולת. זאת אומרת שהוא קשוב, הוא לא מסוכסך עם עצמו, הוא לא מנותק מעצמו, והוא לא מנותק ממה שקורה לזולת, והוא יכול להגיב לזה ברמה כזו או אחרת של אמפתיה. הבנתי. ודבר נוסף, והוא הכי חשוב לעניין של הפוסט טראומה, הוא אדם שיודע להתגבר על משברים רגילים ומשברים קיצוניים. לא בהכרח הוא קופץ מזה כמו באופן טבעי, כאילו מיד מתאושש, אבל יש לו תהליך התאוששות טבעי ובריא, והוא יכול לעבור משברים כמו המשברים האחרונים שהיו לנו במדינה פה. כן, אז מה מיוחד בבית יונה, מבחינת העיצוב שלו וההקמה שלו, והפוזיציה שלו הגיאוגרפית בארצנו המהממת, הכי יפה בעולם? ראשונה. כן. האמת שהמיקום הזה הוא באמת מהמם. אנחנו נמצאים בלב יער אלונים, בגליל המערבי, ירוק כל השנה, זה ממש עצי אלונים, זית, אלות, דפנה, חרוב, קטלב, המון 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 עצים, וזה פשוט ירוק ויפה כל השנה. אז היתרון שאתה נמצא במקום כזה עם חלק למעלה ירוק מול העיניים, כבר עושה את השקט, מכניס את השקט. אני חושבת שבאמת מה שמיוחד במקום הזה, בעיצוב הפנימי שלו, לפני ש... אם אני אדבר לחיצוני, אז החיצוני הוא נמצא באמת במקום שקט, מרחק משכנים, מרחק מהמולה, מרעש, מתחנות אוטובוס, שקט, אין פה הרבה רעש, אז הייחודיות הזאת זה החיצוני. הייחודיות הפנימית היא שבמשך 3 שנים איתי בנה את המקום הזה. הוא לא סיפר, אבל בין היתר הוא גם צייר ומשורר ואומן ועשה עוד דברים בתחום. ואת כל הבית איתי בנה, זאת אומרת את המיטות, את השולחנות, את הפינות ישיבה, את המטבח, הכל הכל הוא בנה. עכשיו, ביד של אומן עדינה, מדויקת ואסתטית. כך שהחללים גדולים, נקיים, מעוברים,
זה נותן, אתה נכנס לאיזשהו מקום, ואתה מרגיש שיש פה איזשהו שקט פנימי, והשקט החיצוני ביחד נותנים איזושהי תמיכה אחד לשני. זה רק בפנים או שיש גם בחוץ? יש איזה גינה או משהו? יש בחוץ, וואו. בחוץ יש שביל היקפי שמקיף את הבית, והוא גם עם פרחים וצמחים, חלק טבעי וחלק שתול, חלק איתי עשה ושתל עם גנן ועבד, והם פלסו שביל מאוד יפה. הוא גם בנה, יש שם, יש פינה מאוד מיוחדת שהיא אהובה על איתי, וגם עלינו כל בוקר אנחנו צופים בבריכה שלנו, בריכה דגים, היא נהדרת, היא מוצלת, מלאת הציצים ועם ספסל. בכל האזור יש פינות ישיבה, מתחת לעלונים, קרוב לזית. אתה מסתובב, אתה מוצא לך מקום לשבת, יש מקומות שהם יותר מאורגנים, יש מקומות שפחות, אבל אתה פשוט מסתנחרן עם מה שקורה ומה שמתאים לך באותו רגע. נשמע כמו מין רטריט. אפשר, כן? סדנה כזאת זה רטריט, כן? אוקיי. אני רציתי להוסיף עוד משהו, מיכאל. כן. זה שמה ששימה תיארה, שלא יכולתי לתאר את זה יותר טוב, זה מעצים את החיוניות של האנשים שמגיעים לפה בלי שהם עושים שום דבר. וזה קטע שאני התכוונתי אליו ברגע הראשון שהתחלתי את הפרויקט של הבנייה, הקפדתי שיעבדו פה אנשים עם אוריינטציה חיובית ורצון לבוא ולעשות, ואם הם לא רצו אז אמרתי להם להתראות, שלום, והמשכנו לעבוד ועשיתי את הכל ב... ללא לחץ כלכלי, ללא לחץ עסקי, בשביל שהדברים יקבלו את השקט הטבעי בתוך החפצים, בתוך העיצוב, בתוך הדברים האלה, ונורא שמח אותי שהגיעו לפה אנשים ואומרים, וואו, אני מרגיש פה משהו מיוחד, אני לא ברור לי מה זה, וזה בדיוק מה שאמרתי קודם לגבי החיוניות. אז זה כמו מין רטריט כזה נשמע לי. זה סוג של רטריט, בכלל לבוא לאבירים זה רטריט, אם מישהו גר במרכז זה... עברת את חדרה, נכנסת לריטריט בערך. כן. זהו. אוקיי. אז תגיד, ויש שם מטפלים קבועים שנמצאים כמו בריטריט, או שאני צריך להביא איתי את המטפל איתי, או מה, איך זאת, ותנותנים סידים? דבר ראשון, המקום הזה הוא לא מרכז, הוא מרכז שיקומי ולא מרכז טיפולי. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו מלמדים כישורים ומיומנויות, לטיפוח ולשיקום החיוניות. ברגע אם מדובר על הצד הטיפולי שאתה הזכרת אותו, הצד שיש דברים עם קשיים משמעותיים שיש לאנשים, אז מה שקורה, ההחזרה של החיוניות לתוך החיים של הבן אדם, למעשה גורמת לתהליך הריפוי. אבל... ומי שעושה את הדבר הזה, כן. את הקטע של השיקום, זה עם כל ה... זה אני. אז אם אני מצלצל ואומר, שמה, יש לי פוסט טראומה, ככה וככה, מה עושים? אז אתה אומר, אין בעיה, בוא אלינו, אנחנו כבר נטפל בך, ויש לך און סייט, מה שנקרא, את מי שיטפל, נכון? כן, משהו כזה, אבל קצת יותר מסודר, במובן הזה שאני קודם מקשיב למה שהוא מספר. ואחר כך אני אומר לו, אוקיי, בוא תבוא לפגישה, תיסע מאיפה שאתה גר, לא משנה אם זה אלעד, תל אביב או מעלות, תבוא לפה, תראה את המקום, ניפגש, נשוחח, תראה שאתה מרגיש שהדבר הזה מתאים לך, ואז אני מציע לו, יש לנו תוכנית שנקראת לחצות המדבר בצד, תוכנית של אירוח לפרקים לאורך תקופה, ובמשך האירוחים האלה, האדם לומד את הכישורים שהוא צריך לפי הצרכים האישיים שלו, ואז הולך הביתה, מתאמן, כי המטרה היא שהוא ירכוש את הכישורים בתוך החיים ולא בתוך הריטריט, כי בריטריט כולם מאושרים, באים הביתה, צריכים עוד פעם ריטריט. אנחנו לא רוצים לקוחות חוזרים מהסוג הזה. זאת אומרת, אנחנו נשמח ללקוחות חוזרים שהם מלאי חיוניות, אבל לא לקוחות חוזרים שיש להם עוד פעם ועוד פעם צורך בלטיפולים. אז אם בא לי לבוא עם בת זוגתי או אשתי, נגיד אם היה לי דבר כזה, פשוט לבוא לסוף שבוע זה אפשרי, או שאני חייב להיות דפוק בשביל לבוא? א', אני מצטער על שמת את המרכאות, אבל עדיין זה... כן, אני צריך להיות מתקשה, אני צריך להיות בן אדם שהוא סובל ממשהו. לא, אתה לא רוצה לסבול משום דבר מיוח. אני לא דפוק, אלא סובל. כן, סובל. אוקיי.
מה שאמרנו, יש לנו שני צדדים, יש את הצד של השיקום ויש את הצד של הטיפוח. אז אם אתה רוצה לבוא ולטפח את מה שיש לך כבר ולהעלות את זה איזושהי מדרגה או למקד את זה לכיוון החיוניות, אתה מוזמן אלן וסלן. אז אם אני אוהב מדיטציה נגיד, אני אומר לך, שמע, אני בא רק בשביל לעשות מדיטציה, עזוב אותי בשקט, תן לי את המקום של לישון, להסתובב ביער, לחזור, לשבת שם ליד הבריכה שסימה הזכירה, וזה גם טוב. לא. אה. זה לא טוב, יש מקומות אחרים, תלך לנופש תיירות, אנחנו לא מקום תיירות. אוקיי. אנחנו מקום שבו אתה עושה דברים, אתה בא ללמוד דברים מאוד ספציפיים, אנחנו לא אתר תיירות שאנשים לנים ונחים ומנרגעים בו, יש מלא אתרים כאלה. מעולה. טובים לא פחות. אנחנו מתקדמים, כי נגיד שאני אומר לך, טוב, הבנתי שאתם לא אתר תיירותי, אבל מעניין אותי ככה לשמוע, בכל זאת מה, אני עם כל הכבוד, אני לא מושלם, ואני לא מכיר הרבה מושלמים, אז אולי דווקא כדאי לי לשנות את, את התוכנית של ללכת לנופש, ולשלב בזה כבר איזשהו גדילה אישית, אז מה אתה יכול להציע לי? אז מה אתה ענה לי? ואז אני באופן טבעי אציע, יעביר אותך לסימה, כן? כי היא אחראית על הטיפוח, והיא תגיד לך מה היא מציעה לך ולשתך. מה את מציעה לי? אז הסדנאות הטיפוח הן באמת סדנאות שעובדות על, על מה שיש לך, על מה שיש לך, ולפעמים קצת, אתה יודע, עם השנים זה נשחק, זה קצת נהיה יותר דהוי, ואתה רוצה קצת יותר לטפח, אז ככה. סדנאות הטיפוח הן סדנאות שבדרך כלל מיועדות לקבוצות קטנות, לאנשים שרוצים לבוא ולעשות כאן את המינימום הוא 3 ימים, שרוצים לבוא ולהיטען ובאמת לקבל משהו עם כלים. מה זה הסדנאות האלה? לאיזה סדנאות לצפות? אנחנו עושים סדנאות משולבות. הסדנה שאני עושה, אני עושה, אבל זה אחר כך אולי אני אספר על סדנה שנקראת בננות, זה סדנאות לנשים. אבל יש סדנאות שהן פתוחות, שהן עוסקות, מכיוון שהייתי 30 שנה אשת חינוך, ועכשיו לקחתי את כל הניסיון שלי בחינוך, ואז אני מעבירה את החינוך וחיוניות. אז יש אנשים שבאים ומתייעצים ושואלים לגבי חיוניות וחינוך, ואז אפשר לעשות תרגילים, וזה מתחיל, כמו שאמרת, ממדיטציות ועד התבוננות פנימית ויציאה החוצה ועוד פעם תרגילים, חלק מהתרגילים עם איתי, חלק מהתרגילים איתי, אלה סדנאות שהן קצרות, הן קצרות והן בסך הכל באות כאילו לעורר את מה שיש בך, לטפח את זה, ושתזכור שיש לך את היכולת הזאת. מצוין. אז נשמע מעניין, אז אם אני נגיד בא בשישי שבת ראשון, או חמישי שישי שבת, אז אני בא לי הסדנאות האלה, אז עוד פעם, אז מעבר לזה שנוכל ללמוד את הקרם בננות שתכף נדבר עליו, מה עם הנשימות, אמרת נשימות, מה אמרת דברים? מדיטציה. אנחנו מתרגלים מדיטציה כל יום, okay. אבל זה לא המהות של המקום הזה. אם אתה רוצה באמת מקום ללמוד ולטפח את מה שיש בך, ולשים את כל מה ש... איך אני אומרת? את הדאגה לכלכלה, ללינה, לתחון. אז אם אתה רוצה לבוא ללמוד ולטפח משהו, זה פה. אני רוצה. אם אתה רוצה... אז אני אומרת, אם אתה רוצה צימר... שיטה ימרקולים, אם אתה רוצה לעשות איזה מדיטציה או משהו כזה, אז יש מקומות אחרים שהם הרבה יותר מותאמים. הבנתי. קנאי לימוד, וטיפוח, ומה שאיתה עושה זה השיקום, זה באמת שמגיע לאנשים שזקוקים לזה, איך אני אומרת לו? לקשורי לפעמים. אהה, טוב. בסדר גמור. מיכאל, אני רוצה רק למקד משהו אחד. כל מה שאנחנו עושים פה מבוסס על שיטה שאני פיתחתי אותה לאורך שנים בעקבות ריפוי עצמי של הלם קרב שאני עברתי. כן. המקור שלה הוא לא בסדנאות well-being. זה צריך לזכור את זה. עכשיו, יש לזה אדפטציה ל-well-being במובן הזה ש... לוקחים את החומרים, את הטכניקות, את התובנות, ומתאימים אותם להפוך אותם במרכאות ליותר לייט. אוקיי, זה כמו תוספי מזון ותרופות, אוקיי? זה בערך זה.
כשאני משתמש בתוסף מזון, אני בא ואומר, אוקיי, יש לי איזשהו צורך מסוים, אני בוחר את התוסף מזון המתאים. אם אתה תרצה לבוא, מיכאל, לדוגמה, ואתה מוזמן לבוא, כמובן, לבוא, אז אנחנו לפני זה שוב נדבר, נבין מה, למה אתה רוצה לבוא, מה אתה רוצה לקבל, מה אתה רוצה לצאת בצוף. אם אנחנו נוכל לתת לך את מה שאתה רוצה, נגיד לך, אהלן וסהלן. אם לא, נמליץ לך על מקום אחר. הבנתי, בסדר גמור. זה מאוד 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 משימתי, במובן הזה שאתה הולך לקבל דבר שיש בו התחלה, אמצע וסוף ותוצאה. כן, אז פוסט טראומה, אם יש לי פוסט טראומה, בוא נגיד, לא לכולם יש פוסט טראומה, אבל יש אנשים שבפירוש יש להם פוסט טראומה, שממש יש להם דיאגנוזה של זה, ואני אומר לך, שמה, יש לי פוסט טראומה, אתה יכול לעזור לי? אז כנראה שאתה תגיד לי כן, בוא, אתה לא תגיד לי לא, לך למקום אחר. נכון. יפה. אז תגיד לי בבקשה, איתי, מה ההבדל בין שיקום וטיפוח, ומי זקוק, ולמה? אוקיי. אז הלב של העבודה שלנו היא לראות איפה הבן אדם נמצא ברצף של רמת החיוניות שלו. זה המומחיות שלנו, זה חיוניות. אנשים שרמת החיוניות שלהם מאוד נמוכה, רמת התפקודיות שלהם מוגבלת או מאוד מוטרדת, יהיו בצד של השיקום. אנשים שהם במקום עם רמת חיוניות יותר גבוהה, או דהויה במידה קטנה, היו בצד של הטיפוח, בדיוק כמו שניסינו להסביר קודם. עכשיו, בדרך כלל תהליכי הטיפוח הם יותר קצרים, כמו שסימה אמרה, זה סדנאות קצרות, סוף שבוע, זאת אומרת שלושה ימים, או חמישה ימים, או משהו כזה. התהליכים השיקומיים הם תהליכים שנפרסים על הרבה יותר זמן. נגיד אם התוכנית של השיקום היא פוסט טראומה, היא יכולה להיפרס, היא לא שנה רצופה, אבל היא יכולה להיפרס על משהו כמו שנה, שבו אתה בא פעם לבית יונה, ומתרגל ולומד את מה שאתה צריך, ובודק שאתה משתפר בחיים. זאת אומרת, הקטע שלנו, כמו שאמרת לך קודם, הוא משימתי. אנחנו רוצים להשיג שינוי בחיים של הבן אדם, לא רק נקודתית שהם באים אלינו וכיף להם ונחמד להם, אלא בתוך החיים שלהם. אם הם לא מחפשים שינוי, שיפור או משהו כזה, אין להם מה לחפש אצלנו. אנחנו מאוד מאוד משמחים. מעולה, אתם ממוקדים, אתם יודעים מה אתם רוצים, מה אתם מציעים, וזה אחלה. ככה צריך, יש נישה, וצריך להתמקד בנישה. אז סימה, דיברנו לפני זה קצת על מה התפקיד שלך בבית יונה. האם פספסנו איזה משהו מקודם שאת רוצה להשלים עכשיו? מבחינת התפקיד שלך, האישי, הספציפי? מבחינת התפקיד האישי שלי הספציפי, איך אמר, אנחנו רואים את בית יונה כבית, ובואו נוקח בית רגיל קונבנציונלי, אבא, אימא. תפקידים, אז במסגרת הצד הגברי יש, ויש את הצד הנשי, יש מקומות שאנחנו פשוט עובדים ביחד, משלימים אחד את השני. כשמגיעים לכאן אנשים, וזה קרה כבר כמה פעמים, כשהם עובדים עם איתי במהלך היום, והם עובדים ועוברים כל מיני דברים לא פשוטים, או אתה יודע, לומדים ועושים ומתרגלים, ומגיע איזשהו קטע שהם יכולים לשבת ולעשות איתי דברים אחרים שהם לא עושים עם איתי, כמו לנגן, ליצור, לעשות, לשיר, דברים שהם עושים איתי, הצד שמשלים את כל התמונה ממה שיש. זאת אומרת שהצד, אנחנו משלימים פשוט אחד את השני בצד הלימודי שמה שאיתי עושה בתחום השיקום. אוקיי, בסדר גמור. רגע, היא לא סיפרה לך את הדבר העיקרי, על הסדנאות של העצמה נשית. זה עכשיו? לא, אפשר אחר כך, אם יש את השאלה אחר כך, נדבר על זה אחר כך, אני לא הסתכלתי. כן, אז תגיד לי איתי, איך הסביבה הפיזית טבעית של בית יונה תומכת בתהליכי השיקום והטיפוח? אוקיי, הזכרתי את זה קודם, ואמרתי את זה, שאמרתי שהסביבה הטבעית מעצימה את החיוניות, אבל אני אכנס קצת ליותר פרטים. כן. אני בכוונה אתמקד בפוסט טראומה, כי זה ההתמחות שלי. מה שחשוב להבין, שאין בית כזה בארץ שמתמחה בשיקום מפוסט טראומה, אין דבר כזה. כמה שעכשיו זה נורא נורא בחדשות,
כאילו יש לזה תקציבים וכו וכו וכו, אין משהו שמתמקד בזה, ובמיוחד אין משהו שמתמקד בזה שהוא מחוץ למערכת הפסיכיאטרית. אז מה יש? אז תגיד, יש ככה וככה, אבל זה לא זה. נגיד, יש מחלקות סגורות במחלקות פסיכיאטריות. יש דבר ראשון, אנשים שסובלים מפוסט טראומה קשה, לפעמים מגיעים לאשפוז בבית חולים, יש מחלקות תמיכה וארגוני תמיכה כמו נטל וארגונים אחרים, יש בתים לנשים נפגעות תקיפה מינית, יש מלא דברים. אבל הם א' ממוקדי סיפור, וב' הם מציעים משהו אחר בגישה מאוד מאוד אחרת, שהיא גישה עם אספקטים פסיכולוגיים מאוד מרכזיים. אוקיי. לעומת זאת... אנחנו לא לעומת, אנחנו משלימים, אנחנו לא לעומת. הוא בהשלמה לכך. אנחנו לעומתים, אחרי הרבה שנים של לעומתיות, עכשיו אנחנו לא לעומתים. כן. אוקיי? אז אנחנו מציעים תוכנית שהיא משלימה לכל הדברים שקיימים ותומכת בהם. זאת אומרת, שאדם נמצא באיזשהו טיפול טוב או פחות טוב שהוא עושה, והוא רוצה להאיץ את הטיפול, לחזק אותו, לתמוך בו, הוא יכול לבוא אלינו לפרק זמן כזה או אחר, ואז כל המהלך הטיפולי שלו שהוא נמצא בו משתפר ומואץ. אנשים שלא מעוניינים במערכות האלה ורוצים משהו באמת אלטרנטיבי כמו הקורקומינה שאתה לקחת, אז גם אנחנו מציעים משהו כזה שהוא עם קונספציה שיקומית אבל אחרת, כאילו אלטרנטיבי. אוקיי? ומה שאנחנו עושים, הסיבה שאנחנו ממוקמים בטבע, כי הטבע הוא לא שופט אותנו, הוא מקבל אותנו כפי שאנחנו, ומעמיד אותנו מול הממשות שלנו ומול הקשיים שלנו, ולא מתחשב מה אנחנו חושבים, מה אנחנו מרגישים. והדבר הזה להבנתי תומך בתהליכי ריפוי ושיקום מפוסט טראומה. כי הטראומה בדרך כלל נוצרת מאינטראקציה עם אנשים, מקלשים או התעללות או אלימות או ניצול או כל מיני דברים כאלה. הטבע הוא לא, גם אם הוא יורד עלינו גשם וגם אם יש הרגה שנשפח עלינו, הוא לא עושה את זה בכוונה נגדנו. והחוויה הזו היא חוויה מעצימה ובונה מבחינת המטופלים. חוץ מזה, אנשים שיש להם פוסט טראומה, בדרך כלל יש להם או שקט מוחלט בראש או מלא רעש בראש. ומה שאתה קורא, כשאתה מגיע לאזור שיש בו שקט בסטנדרטים אחרים לעומת רוב המקומות בארץ, אתה לאט לאט מסתנחרן עם השקט הזה ומתחיל להקשיב לקול הפנימי שלך. והקול הפנימי הזה שלך הוא שילמד אותך איך ללכת ולמצוא את הדרך שלך לריפוי. זה לא שאני איתי על שורדה משהו יותר טוב ממך, אני לא. אני עשיתי תהלוך ריפוי עם עצמי, שזה דבר מאוד מאוד נדיר, ואני יודע ללמד אחרים איך לעשות תהליך ריפוי עם עצמם. ובשביל שהם ידעו לאיפה ללכת ואיך ללכת ומה לעשות, הם דבר ראשון צריכים לייצר שקט. והשקט הזה אפשרי בסיטואציה החיצונית והפנימית של בית יונה. כן. תגיד, איך נולד הרעיון הזה? לפתוח בית שיקומי לטיפוח החיוניות? אוקיי. אז הסיפור מתחיל בזה שאני נפצעתי מלחמת לבנון הראשונה לפני כך וכך שנים. וכמה שנים אחרי שנפצעתי פיזית, התפרץ לי אלם קרב, שהיה מאוד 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 לא נעים בלשון המעטה, עם תופעות רגשיות ופיזיות, וקיבלתי איזושהי תמיכה ממשרד הביטחון, הלכתי לטיפול שעשה לי יותר רעש מאשר שקט במערכת, וכיוון שאני בן לניצולי שואה ויש לנו איזשהו מנגנון, חיוניות מאוד מאוד מובנה בתוך הניצולות הזו. אמרתי, אוקיי, אני אעשה מה שאני יכול. לא הבנתי אז שאני אגיע לריפוי, לא הבנתי שום דבר. פשוט אני התחלתי לצייר, והציור, התחלתי לצייר רק את החיוניות בתוכי. לא את הכאב, לא את הסבל, והיה המון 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 סבל. וכל פעם שגמרתי את הציור, תליתי אותו מולי, והחיוניות הזו שיש בתוכי חזרה אליי.
התהליך הזה נמשך לאורך תקופה לא קצרה, ולאט לאט לאט בהדרגה התחלתי לטפס בסולם. אחרי הרבה שנים, משהו כמו 15 או 17 שנה, שבמהלכם התחתנתי עם סימה, הולדנו ילדים, עברנו לאבירים, שכל זה היו חלק מתהליכי הריפוי שלי. יום אחד אני הולך לאיזה סרט ואומר, וואו, אני בחוץ, לא התרגשתי, לא עשה לי, לא הטיל אותי, לא כלום, אני בחוץ. ואמרתי, בוא נראה, חבל לבזבז את הדבר הזה, זאת אומרת, אני נהנה מהדבר הזה, המשפחה נהנה, אבל אם עשיתי משהו כזה מיוחד, בוא נראה איך אני יכול לעזור עם זה לאחרים. וישבתי עם עצמי ופיתחתי שיטה מוכללת, הרבה יותר רחבה מהסיפור האישי שלי, שיטת היסוד החי, שבעזרתה התחלתי לעבוד עם אנשים. התחלתי לעבוד עם אנשים בהתחלה עם החברים שהכירו אותי ואמרו, אנחנו מוכנים לנסות, בוא נראה. והדברים תפסו תאוצה במלחמת לבנון השנייה, שכולם ישבו מול הטלוויזיה, והיה לי רעיון בטלוויזיה, ואנשים באו והתחילו לבוא, והיו אנשים שמגוון אדיר של מצוקות, ברמה גם של קושי מאוד שונה. לאן הם באו? הם באו לאבירים, לסטודיו של הציור שלי. אבל הם לא יכלו לישון פה, הם באו, נגיד אנשים באו מתל אביב, נסעו שלוש שעות, היו פה שעתיים, נסעו עוד שלוש שעות, והם באו פעמיים. הבנתי, אז אתה בעצם מגדיל את ההצלחה שהייתה לך בצורה קטנה בתוך הסטודיו שלך, אתה אומר, רגע, בוא נגדיל את זה, בוא נגרום לאנשים לישון פה, ושאני אוכל... אני מעבר לזה, נכון, מה שאתה אומר, אני מגדיל את זה, ואני למדתי מהתהליך הזה המון דברים, כי מה שאני עבדתי מהאנשים, היה לי חשוב לראות שלא המצאתי סתם דברים, זאת אומרת שזה היה למעשה מין טסט קייס כזה, לראות שהשיטה עובדת. כי יום אחד שאדם קם בבוקר ומחליט שהוא עם או שיש לו שיטה, לא הופך את זה לשיטה, כן. ולא הופך אותו לעם. נכון. ואז עבדתי עם עשרות אנשים והדברים הוכיחו את עצמם. ומה שאני הבנתי, וזה לב הסיפור פה, שמה שמרפא את האנשים זה לא ההתמקדות בסיפורים הכואבים והקשים, ולאנשים יש סיפורים מאוד מאוד קשים, אלא הרענון וההתאוששות של החיוניות או של היסוד החי. ועשיתי מין שיפט כזה, מהכאב לכוח. וככל שהשיפט היה יותר ממוקד, ההצלחה הייתה יותר גדולה. ואז אמרתי, אוקיי, אם אנשים צריכים לבוא, ושיהיה להם סטינג, שהם יוכלו להתאמן בו, ולרכוש את המיומנויות, ולהרים את היסוד החי שלהם טיפ טיפה למעלה, ואחר כך לבוא הביתה ולהמשיך לעלות. הם כמובן שהם בבית, הם מקבלים תמיכה אונליין או דברים כאלה. זה הסיבה שהתחלתי להקים את בית יונה, והם צריכים, זה רחוק, צריך לבוא לישון, אתה לא יכול לעבוד על בסיס שעתי. גם ההגעה, גם הנחיתה, גם השקט, גם כל הדברים האלה, אתה לא יכול לעשות אותם בשום צורה שהיא לא ריטריט. כן. התנתקות מהדברה. ואז אמרתי, אוקיי, השקעתי כל כך הרבה, אני אשקיע עוד, אני רגיל להשקיע, והשקענו המון המון עבודה, כסף וזה, בשביל לאפשר לאנשים לזכות בחיים מלאים. כן, מדהים. אז תגיד, מה אמרת שאתה, לפי מה שהבנתי מהדברים שלך, אז אם מישהו יש לו פוסט טראומה, נגיד חס וחלילה מישהו ראה את החבר שלו מת או נהרג, מתפוצץ לחתיכות מול העיניים באיזה מלחמה בלבנון, אז, או בכל מקום אחר, ואז יש לו טראומה, זה האירוע הטראומטי, החבר שלו שהתפוצץ. ואז אתה אומר, במקום לשבת איתו ולחזור לאירוע הטראומטי ולנבור בו ולהגיד לו, בוא תראה את החבר שלך מתפוצץ ותחווה את זה וככה זה יעבור לך, אתה אומר, לא, עזוב את זה, שכח מהסיפור עם החבר, בוא תתרכז במשהו אחר שנקרא חיוניות ותעצים אותו. אתה שואל או אומר? שואל, אם הבנתי נכון. כן. אוקיי, אז דבר ראשון, אני רוצה להרחיב את הדוגמה שלך, בשביל שאנשים לא יתבלבלו ויחשבו שמדובר רק על טראומה מהצבא. הדרך שלנו היא מתאימה לכל סוגי הכאב שיש לאנשים, זה יכול להיות מחלה קשה, אובדן, הגירה, גירושים, תקיפה מינית וכך הלאה וכך הלאה. אוקיי? נכון מה שאתה אמרת, שאנחנו לא מתחילים ולא ממוקדים בהתעמקות בסיפור ובכאב שהיה. מה שאנחנו אומרים זה דבר כזה.
שלב א', בוא תתחבר לכוחות שיש לך, לא משנה כמה כוחות אין לך, יש לך משהו, אחרת היית מת. אז בוא נתחבר למה שיש לך. ואת המשהו הזה, אנחנו מגדילים, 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 ושמים, לא מבטלים ולא מתעלמים מהכאב, אנחנו משים את זה. אנשים שמגיעים אלינו בדרך כלל הם נושאים את הכאב שלהם שנים רבות, אז הם יכולים להשאות את זה עוד קצת, זה לא קרה כלום. ואז הם, כשהם באים להיפגש עוד פעם מחדש עם הכאב, הם באים עם כל כך הרבה משאבים ויכולות, שההתבוננות שלהם ויכולת העיבוד שלהם של, ה, של, ה, של הדברים הרגשיים, היא בליגה אחרת. ואז יש להם אפשרויות לבחור איך להתבונן על זה, יש להם אפשרויות לבחור מה לעשות, יש להם אפשרות שהדברים הם לא רק בראש או בלב, ברגש, אלא גם במציאות. אוסף של התנסויות כאלה, שהן חוזרות על עצמם בתוך החיים שלהם עצמם, ואז שהם נפגשים עם הכאב, ואי אפשר להתעלם מהכאב, לא חייבים לשתף אותו עם כל העולם, כמו שנהוג בארצות הברית, כן? אבל הם כן נוגעים בכאב, הם כן נוגעים, אבל הם נוגעים את זה בשלב הרבה הרבה יותר מתקדם ממה שהם בדרך כלל מקובל לעשות, והדגש הוא על העוצמות ועל הכוח שלהם, ולא על החוסרים והכאב. אז זה היסוד החי שאתה מדבר עליו כל הזמן? מה זה היסוד החי הזה? מה יש יסוד מת ויסוד חי? טוב, אתה לא מפסיק להיות משעשע, זה טוב. אז לא שיש יסוד חי, יש לנו רק יסוד חי. אבל היסוד החי באירוע טראומטי, כמו שאתה תיארת, או אירועים טראומטיים אחרים, הוא אומר, אתם עושים עניינים, אתם רבים, אתם משתגעים, לא בבית ספרי. אני הולך הצידה, אני משתבלל, אני הופך להיות ברלה. וברגע שהוא הופך להיות ברלה, ותכף אני אסביר מה זה, בשביל להבין כמה זה נורא כשהוא הופך להיות ברלה, והוא משתבלל בתוך השבלול, ברגע שהוא יוצא מתוך החיים שלנו ושומר על עצמו, מתחילים להיות לנו אינסוף סימפטומים שאנחנו מכירים אותם בתור הפוסט-טראומה. ואיזה אוקיי? סימפטומים? יש לנו טראומה, הסימפטומים יכולים להיות הפרעות שינה, יכול להיות התקפי זעם, יכול להיות התקפי חרדה, יכול להיות דיכאון, יכול להיות... פשוט האבחון של פוסט-טראומה מורכב מבערך איזה 80 סימפטומים. ולכן זה מאוד קשה לאבחון הדבר הזה, וזה יכול להיות להתפתח לאבחונים לכל מיני כיוונים. אבל מה שחשוב להבין, שאוסף הסימפטומים, המשותף ביניהם זה פשוט שהיסוד החי נעלם. אתה מחזיר את היסוד החי לעבוד לאט לאט, הסימפטום הזה נעלם, והסימפטום הזה נעלם, וזה נעלם, וזה נעלם. אני לא אגיד שכל 80 הסימפטומים נעלמים, אבל הם יורדים במינון, והחיים שלך נהיים חיים אפשריים ומלאי חיוניות. כן. והיסוד החי הזה יש לו שני תפקידים. אחד, זה ליצור אינטגרציה בתוך האישיות שלנו, כדי שאנחנו נהיה שלמים, כמו שתיארנו קודם באדם החיוני. והדבר השני הוא המקור והכוח לחיים שיש לנו, ולשמחת החיים, ולעוצמתיות, וליכולת להתמודד, ליכולת לקום, ויכולת להיות פתוח לעולם. וכשזה נעלם, אנחנו מתחילים להתנתק, אנחנו מתחילים לכאוב, אנחנו מתחילים לפחד, אנחנו מתחילים לכעוס, וכו וכו וכו. כן, אוקיי, מעניין מאוד. דיברנו מקודם על התפקידים של שניכם, האם צריך להוסיף משהו בתפקידים, סימה? לא, אנחנו עובדים באיך אני אומר, אז אולי בננות, נקפוץ לבננות, מהי תוכנית בננות? אוקיי, נקפוץ לבננות, בננות זה, בננות זה תוכנית שהיא למעשה בכיוון של הטיפוח, הטיפוח של הנשיות זה הכוח והעצמה הנשית, ויש כל כך הרבה דברים שהם מגבילים בין בננות לנשיות, בגלל זה קראתי לזה בננות, וככל שאנחנו גדלות, אז אנחנו מבשילות, והאנרגיה בתוכנו עדיין הולכת ונהיית רכה, אבל זאת אומרת, טובה. מתוקה. מתוקה, זה הבננה היא מתוקה, כן, זה אחד היסודות שבה. זה בא ממקום של אני גם ליצנית רפואית, אז זה בא מהמקום הזה של קצת הומור ולהשתמש פה וזה בכל מיני כאלה, ויש הרבה סיפורים על בננות. החלטתי שבאמת יש את המקום הזה,
יש את הגישה שאיתי עושה פה, ואנחנו יושבים וכותבים את הטקסטים, וחשבתי שהמקום יכול לתת לנשים לבוא לכאן יחד איתי, עם באמת כל כך הרבה ניסיון יש לי עם נשים, בגלל שעבדתי בתחום הזה של החינוך עם המון המון גננות, הדרכתי, ועם המפקחות, ועם הגננות עצמן, ועם ההורים, ועם האימהות, ובכלל, אמרתי, כדאי לעשות פה איזשהו משהו שנותן לנשים ומעצים את הכוח שלהן. ובאיזה כיוון? בכיוון החיוניות. ואחד הדברים שמאפיינים את המקום פה זה גיוון. גם באומנות, גם בכלים, גם במה שיש בפנים בחוץ. אמרתי, וואו, מה שצריך פה זה שיבואו לכאן נשים, וכל אחת עם הגוון שלה תיתן את הכוח שלה, את היכולות שלה, את הזה, ונלמד אחת מהשנייה. יש לנו פה מקום מדהים שיכול רק לתמוך ולהעצים את הטיפוח הזה. זה קורה סוף שבוע, שישי שבת. ואנשים הם גם נשים עם טראומה, חס וחלילה, או לא? אני לא מתעסקת בנושא הזה, אני לא מתעסקת בנושא של הטראומה, אני לא מתעסקת בנושא של הפוסט-טראומה. אז זה לא פייר, כי רק לנשים בלי טראומה מותר לבוא אליכם. בעצם זה כן פייר, מצוין, כל הכבוד. גברים שילכו לצימר בצפון, אבל אישה בלי פוסט-טראומה יכולה לבוא. בסדר גמור. לא, אז אני יכולה להגיד לך, שעכשיו אני עובדת באופן אישי, אחד על אחד עם איזה מישהי, בטיפוח, בעניין של טיפוח. ולפי כל הסימפטומים שאיתי תאר, אני מזהה שיש שם פוסט-טראומה. אבל זה לא תפקידי לומר לה שאני מזהה פוסט-טראומה. לכולם יש פוסט-טראומה. ככה הבנתי שלכולם, ברגע שאתה נולד יש לך פוסט-טראומה, זה כבר טראומה. אם אתה חי בישראל, זה לא פשוט. בפרט, אבל לא רק בישראל, גם בטורקיה יש. כן, אבל מה שאני אומרת זה שאני עובדת עם אישה, ואני מזהה שבאמת יש לה, ואז אני יכולה לשאול שאלות, לא באופן ישיר, אבל באופן עקיף, כדי שהיא תבין שהיא צריכה לעשות עם עצמה איזה משהו יותר עמוק כדי לזהות את מה שיש בה. כן. וברגע שזה עולה, אז היא אומרת, כן, אני נמצאת בטיפול פסיכולוגי, אני נמצאת בטיפול כזה וכזה, ואני אומרת לה, מצוין, ואז עכשיו אנחנו מעמיקות. אז מה שקורה, הטיפוח של מה שאני מעניקה לה, וזה שאנחנו שרות, מטיילות, מנגנות, עושות כל מיני דברים אחרים, צוחקות, מסתכלות על המצב אחרת, למעשה דבר כזה, אך ורק, ויש לה המון שאלות בתחום החינוך, וזה יש לי המון המון ידע וניסיון, אז אני הכל ביחד מתמקד בזה, שאנחנו עובדות ביחד, אחת על אחת, רואות את מה שקורה, ואני אומרת לה, אוקיי, ורק זה מעצים אותה לתהליך שהיא עוברת באופן, זה משלים. נדע. איתי עושה דברים אחרים, וזהו, אז מ-1 ו-2 עד 14, אנחנו פה. כן. אני רציתי להוסיף את החלק שלי בבננות. אני אחראי על הגשת האוכל ושותף לשים על הבישולים. מישהו צריך לשרת את הנשים המקסימות האלה, וזה התפקיד שלי בבננות. נהדר, איזה כיף לך. כן, כן, יש לי את הזכות הגדולה לשרת אותה. מדהים. זה יוצא במה שנקרא הפוך על הפוך, אנחנו יושבות נשים, עושות את הסדנאות, ואיתי מגיש, מחמם, שוטף את הכלים, מארגן את הכל, ואנחנו עסוקות אך ורק בלהיות ביחד. מגיע לכן, שנים, שנים של ניצול אנשים, ושחיקה, ולא יודע, הכיבוש שלהם, והדיכוי שלכן על ידי גברים, לא יזיק לנו לעשות משהו קטן, וגם גדול, כדי לחפר על האבון הנורא הזה שהשתתפנו בו. אז יש לי שאלה, לגבי אילו תוכניות שיקום קיימות, נראה לי דיברנו, אבל לחצות את המדבר בצעד, הפיכת שחיקה של אנשים שמטפלים ביקיריהם לחיוניות. טוב, אז בואו אני אסביר את השני, זה שתי תוכניות שונות, לקהלים שונים, שהם יכולים להשיק, אבל הם, זה בואו נתחיל בתוכנית להפוך את השחיקה לחיוניות. יש בערך שליש מהאוכלוסייה, והפעם, קודם אנשים נורא אוהבים בישראל להגיד כולנו פוסט-טראומטיים, ואז הופכים את הפוסט-טראומטיים האמיתיים לכאילו לא נחשבים, כי כולנו, וככה זה עובד. כולנו סובלים, אז מי שסובל באמת הוא כמו כולם, מה הבעיה? אבל זה ממש לא ככה. אז א', לשמחתנו, זה מאמר מוסגר, לא כולנו פוסט-טראומטיים,
ונכון שלחברה הישראלית יש סימפטומים פוסט-טראומטיים, ואם תרצה בסוף נדבר על זה, כי אני יודע שיש כאן משהו קצת חתרני, אז אני יכול לדבר על האספקט הזה במידת החתרניות. דבר עכשיו. ואם, לא, אחרי זה, אני רוצה אחרי לגמור זה. את השאלות לשאלתך. אני מפחד שתשכח. מה? אני מפחד שתשכח. לא, אל תדע. אם אתה לא תשכח, אני לא אשכח. אוקיי. תרשום לך. טוב. אז ככה, אז שליש מהאוכלוסייה בצורה זו או אחרת מטפלים באנשים בקרובי משפחה. זה יכול להיות לטפל בהורים מבוגרים, שנראה לי לפי השיער שלך שאתה בגיל המתאים, יש כאלה שמטפלים בילדים עם צרכים מיוחדים, יש כאלה שמטפלים בבני זוג עם מוגבלויות או כל מיני דברים כאלה. יוצא שבסופו של דבר האנשים שמטפלים לאורך שנים באנשים עם מבני משפחה קרובים, או זה מקובל לקרוא לזה בתחום המקצועי, המטפל הראשי, שליש מהאוכלוסייה, הם עושים את זה לאורך שנים, עם עליות וירידות, מה שבאופן טבעי קורה, שמרוב ההתמסרות הזו, והקושי של להיות כל הזמן למען מישהו, החיוניות שלהם נפגעת, הם נשחקים, מאבדים את הסבלנות, כועסים יותר, מדוקאים יותר, מתנתקים יותר, כל מיני דברים, הכל במינון מאוד אפשרי, כי הם ממשיכים לתפקד, הם לא עוזבים את אף אחד, אבל הם נשחקים, ומה שאנחנו מציעים, זה מין סדנה של 5 ימים סטו, לא יותר, לא פחות, שאנשים באים ולומדים כלים ושיטות איך לקחת את המצב שבו הם נמצאים, סליחה, ולהפוך את המטבע, לקחת את השחיקה ולהפוך את זה לחיוניות. הם לומדים דברים, אני אתן עכשיו טיפ אחד למאזינים או לצופים, טיפ אחד קטנצ'יק ומאוד משמעותי, זה בכל סיטואציה שאתה נמצא, שיהיה לך 3 אפשרויות, לא 1, לא 2, 3. מרגע שאתה מצליח בכל סיטואציה למצוא 3 אפשרויות, אתה מתחיל להיות במצב של בחירה. אתה מתחיל להיות במצב של בחירה, אתה זוכה לחופש וריבונות, שזה הפוך מהשחיקה שאתה קלו בתוך הסיטואציה הטיפולית שאתה נמצא. וככה, דבר כזה ועוד כל מיני דברים, הם לומדים במסגרת ה5 ימים האלה, וחוץ מזה הם גם יש להם זכות לצאת לנופש. מהסיטואציה הטיפולית שהם נמצאים בה, זה לא תמיד כל כך פשוט, אבל יש להם אפשרות כזו, ואז הם מתרחקים, מתנתקים, באים ולומדים, וחוזרים הביתה גם עם קצת יותר משאבים פנימיים מהשקל, וגם עם כלים איך להתמודד בפעמים הבאות. זה תוכנית אחת. כן. שליש מהאוכלוסייה, צריך לזכור. זה כמות ענקית, אדירה של אנשים שנמצאים בסיטואציה הזו. התוכנית השנייה, שהיא תוכנית יותר ארוכה, שנקראת לחצות המדבר בצעד, השם גזור מספר השירים הראשון שלי, שככה הוא גם נקרא, לחצות המדבר בצעד, הוא תוכנית של בסופו של דבר 40 יום. 40 יום, 8 פעמים 5, לחצות המדבר 40 שנה, אתה יודע, יש כל מיני משחקי מספרים כאלה, ברפואה הסינית 8 ו-5 זה מספרים של רפואה, אז הם באים לפה ל5 ימים כל פעם, ולומדים, כמו שציירתי קודם, את הדברים שצריכים ללמוד בשביל להושש את החיוניות ולהבריא את עצמם מהפוסט-טראומה שהם נמצאים. התהליך הזה הוא תהליך יותר ארוך, יותר עמוק, יותר ממושך, ובין המפגשים הם מקבלים תמיכה טלפונית או אונליין או בכל צורה שצריך ממני, ומה שחשוב בכל הדבר הזה זה לא שיש קבוצות שמחכים שתהיה קבוצה והם יבואו ויהפכו להיות קבוצה, אלא כל אדם בזמן שמתאים לו בא, מצטרף, אם יש פה עוד אנשים הוא מצטרף אליהם ומתחיל את המסע האישי שלו, ו האנשים שנמצאים פה, אם הם יותר ותיקים, אז הם תומכים בתהליך שלו. זאת אומרת שיש לנו גם במסע הזה של לחצות המדבר בצד, יש לנו גם תמיכה של עמיתים. זה לא, איתי יודע את הכל, אני ממש לא יודע את הכל. זאת אומרת, זה חשוב להבין את זה. אני עשיתי את הדרך הזו בעצמי,
הבנתי את המטה של הדרך, איך הדרך בנויה, ואני עכשיו אני מציע לאנשים אחרים את התובנות שלי, ואחרים שנמצאים פה גם מציעים את התובנות שלהם. זאת אומרת, כמו שסימה תיארה לגבי אנשים, גם בסיטואציה הזו, כי אנשים שמתמודדים עם פוסט טראומה בכלל, צריך להבין, לא רק שהם לא דפוקים, כמו שאתה אמרת במרכאות, אלא שהם אנשים מאוד מאוד אמיצים. מי שמתמודד עם זה, כל פעם צריך לקום בבוקר ולהיפגש עם השדים שלו ברמה יומית או, או, או בלילות, ובכל זאת הם, הם מתמידים, הם מקימים הרבה פעמים משפחות, והולכים לעבודה, ועושים כל מיני דברים, וזה דורש אומץ בלתי רגיל. כן. אבל עדיין, איכות החיים שלהם מאוד ירודה, ואפשר לשנות את זה. כן. אפשר לשנות את זה בצורה דרמטית. ברור. אז תגיד, מה רצית להגיד מקודם, שאני אזכיר לך? משהו חתרני. משהו שקשור לחתרנותי. כן. מה שרציתי לדבר זה על, על המאפיינים של החברה הישראלית כחברה פוסט-טראומטית. אני לא חושב שאנחנו כיחידים פוסט-טראומטיים ברמה האישית, אבל יש כל מיני התנהגויות בחברה שלנו שהם מאוד אופייניים לפוסט-טראומה. למשל, המשיכה המיידית לדרמות שליליות. אנחנו רואים את זה, ראינו את זה מאוד מאוד חזק בקורונה ואחר כך במלחמה האחרונה. אנחנו מאוד מאוד מתמגנטים לדברים האלה, וכשרצו בתחילת הקורונה לגייס אותנו, אמרו לנו, יש לנו מלחמה בקורונה. המילה מלחמה, טק, היא הופכת אותנו להיות ממושמעים, ממוגנטים, עבד באופן חלקי בסגרים הבאים. עכשיו, אנחנו רואים את רמת הכעס של האנשים, הישראלים הם עם מאוד כעוס. הכעסנות הזו היא לא בגלל שאנשים פה, זה out of the blue, הם כעסנים, והאנגלים מתונים, והאירים זמרים, אז אנחנו כעוסים, לא. החברה הישראלית עברה שינוי לאורך השנים, והפכה להיות יותר ויותר כעוסה. רמת השימוש בסמים ואלכוהול היא בצורה מאוד מאוד בולטת, בייחוד אצל הצעירים, אבל לא רק אצל הצעירים, היא מאוד מאוד בולטת בחברה הישראלית, וזה גם תגובה להתמודדות עם קשיים רגשיים מאוד גדולים. זה לא כי אנשים לא משתמשים ומתנתקים בעזרת סמים, בגלל שהם רוצים סתם לנוח מהחיים. הרבה פעמים זה חבר'ה מאוד צעירים, אין להם ממה לנוח. פשוט הקושי שמתמודד עם האינטנסיביות הרגשית שיש לנו בתור חברה, אומרת להם, בוא נחתוך, בוא נלך הצידה. רמת סוג ההתנהלות סביב תאונות דרכים, וכמות תאונות הדרכים, והאופי של תאונות הדרכים, הוא עוד אחד מהסימפטומים של חברה פוסט-טראומטית. אנשים שהם פוסט-טראומטיים באופן פרטני, יש להם נטייה לריבוי תאונות. יש להם נטייה כזו. ולכן אנחנו בתור חברה, והמצחיק הוא שהחברה הישראלית, בגלל שהיא פוסט-טראומטית, יש לנו נגיד בעיה בכבישים, מה הם אומרים? אוקיי, בוא נוציא יותר שוטרים, נאיים על האנשים, נפחיד אותם, ואז זה זה. א', ראינו שזה בכלל לא, אף פעם לא עבד, וב', כשאנשים הם, שחברה היא פוסט-טראומטית, אז היא בכוח, לגבי דברים שהם רוצים לפתור, הם בוחרים בכוח בתור שיטת פתרון, ולא בתור התחברות למקור הבעיה, ולרגשות של האנשים. למשל, בתאונות דרכים, אם היו עוצרים כל נהג שנוסע במהירות מופרזת, כולל אותי, ואומרים לו, אוקיי, לא נורא שנסעת מאוד, בוא תעכשיו תירגע, בוא אני אלמד אותך טכניקה של מדיטציה, עכשיו אני בתור שוטר מבקש לך לשבת 10 דקות ולעשות הטכניקה הזו. אם אתה מתמיד ב-10 דקות, ואני רואה שאתה נרגע לפי מד הדופק, הינשוף של הדופק, אני נותן לך לנסוע בלי כנס. אם אתה מתנגד, אני נותן לך את הכנס. אז בוא תשב 10 דקות. הדבר הזה היה מוריד את ה... לפחות לנסיעה הזו היה מוריד לאנשים את ה... את המתח בכביש, והיה גם ממתג את כל השוטרים במקום אחר, ואז העימות בין האנשים לבין השוטרים גם היה משתנה, השוטרים היו תופסים את עצמם אחרת, האנשים היו תופסים את השוטרים אחרת, וזה סוג של התייחסות שאנחנו לא עושים אותם, וזה בגלל שאנחנו חברה פוסט-טראומטית. אוקיי,
לגבי הנשיות דיברנו, נכון סימה? יש לך משהו להוסיף על הנשיות, החיבור בין הנשיות לבין בית יונה? אני חושבת שזה באמת, כמו שאמרתי בהתחלה, אני מסתכלת על האמא של איתי, על החמות שלי, אני לומדת ממנה, אני רואה ממנה, אני אומרת וואלה, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד, אנחנו עדיין קצת יותר צעירות ממנה, אנחנו יכולות לשבת, להתכנס, ללמוד אחת מהשנייה, להעצים אחת את השנייה, ואתה יודע, זה כמו אדוות כאלה, זה מהדהד, עשינו איזשהו כנס אחד, ואז החברה סיפרה לחברה אחרת, היא סיפרה מה עשינו, זאת לחברה אחרת, וזה ככה מהדהד, ונשים מתחילות להבין שקורה משהו, ויש איזה כוח, יש איזה כוח, גם אם כל אחת עברה משהו עם עצמה, זה מהדהד למשפחה שלה, לבן הזוג, אם היא חיה לבד, אז היא חיה עם ההורים שלה, והיא רואה את הדברים, זה מהדהד, זה פשוט מהדהד, ואני כן. פשוט בטיפה שבאמת רק דברים חיוניים כאלה, גם בחום הנשים, אתם שיכו להדהד. אוקיי, אז עם הפנים קדימה, תוכנית למנהיגים לחיוניות, לגעת בלב העולם, מה זה בדיוק איתי? אוקיי, שוב, השם של התוכנית הזו לקוח משיר של משורר שזכה בפרס ישראל בשם שין שלום. רוב האנשים לא מכירים אותו כי הוא לא היה מספיק שמאלני בתקופה ההיא, הוא היה ימני, ואז הוא כתב שירים מדהימים, אבל הוא לא היה בלב הברנג'ה האומנותית בגלל הנטיות הפוליטיות שלו, אבל לפחות הוא קיבל פרס ישראל. והמשורר הזה בסוף חייו כתב שירים מאוד מאוד מיסטיים, מי שירצה לחפש את השירים שלו מוזמן, מעל גביש ומעלה, ספר השמחה וכמה ספרים כאלה. מתוך זה לקחתי את השם של התוכנית, והתוכנית אנחנו באמת רוצים לגעת בלב העולם, בחיוניות של העולם. התוכנית הזו היא תוכנית למנהיגות לחיוניות. מה זאת אומרת? אנשים באים ולומדים לא איך להיות יותר חיוניים או לפתור לעצמם בעיות, אלא איך להשפיע על העולם. איך לשנות את החברה, לשנות את ה, את ה, את ה, את העתיד של הילדים, והם לומדים את ה, איך להעביר את זה הלאה. זאת אומרת, בין להיות חיוני לבין להעביר את זה הלאה יש פער גדול, זה כמו הרבה דברים שאנחנו יודעים, לא בכך אנחנו יודעים אחר כך להעביר אותם הלאה. והתוכנית הזו היא תוכנית מאוד מאוד טבעית, שבתוכה לומדים, בשנה הראשונה לומדים מהאדמה, בשנה השנייה לומדים מהמים, ובשנה השלישית לומדים מהאוויר, את חוכמת החיוניות. תוך כדי לומדים כל מיני דברים שמאפשר לאנשים להשתלב בפעילות שלנו פה בבית יונה ובפרויקט היסוד החי, שזה פרויקט החיוניות. ואז כשמישהו מסיים את התוכנית הזו, הוא יכול ליישם אותה שלוש או ארבע צורות. צורה אחת, הוא יכול יחד איתנו להקים עסק שמטרתו לטפח את החיוניות או לקדם אותה על בסיס הפאשן שלו. ניתן דוגמה, נגיד אדם אוהב לגלוש, אוקיי? אדם אוהב לעשות רעיונות זום. כן. אוקיי, הוא מקים רדיו, טלוויזיה או מה שזה, אז הוא לוקח את הדבר הזה, ועם הפאשן שלו, דרך זה מעביר את הטיפוח החיוניות. עכשיו, לא כולם הם יזמים, לא כולם רוצים לעשות חברות, לא כולם, זה לא רק התוכן, יש בזה הרבה עיסוקים אחרים. אז יש אנשים שהם יותר מורים, אז הם יצטרפו אלינו ויתחילו ללמד את התכנים שאנחנו מלמדים פה, ויעשו את זה פה אצלנו ובמקומות אחרים. יש אנשים שהם יותר אוריינטציה במרכאות טיפולית, כן? כי דיברנו קודם על טיפול, לימוד, אז הם הצטרפו לפרויקטים השיקומיים. והאחרונים, שהם לא זה, לא זה ולא זה, הם הצטרפו למה שכרגע הוא יותר בתנור מאשר במציאות, למכון מחקר לחקר החיוניות. אנשים שהם עם אוריינטציה יותר חקרנית, יותר לימודית, יותר יצטרפו לדבר הזה. כך שכל אחד שגמר את התוכנית, והתוכנית נמשכת, היא נמשכת במשך שלוש שנים, במשך
כל שנה אנשים מגיעים לפה ל-30 יום. לא רצופים, אלא 6 פעמים 5, היה לנו קודם 8 פעמים 5, עכשיו 6 פעמים 5, הם מגיעים לפה, מצטרפים לקהילה שנוצרת פה, ומצטרפים אלינו למהלך של שינוי העולם בכיוון של החיוניות. נהדר. אני רואה שאתה מחייך. נהדר, זה אומר ש... מטרה טובה. מצטרפים לשינוי העולם, אני מחזיק את הדגל של התומכים בשינוי. אוקיי, סימה ואיתי, כיסינו את כל השאלות בצורה מעמיקה, ועכשיו הגענו לשלב הדרמטי של התוכנית, שבה את, סימה, מתבקשת לפנות לעמת ישראל מעומק ליבך ונפשך, עם בקשה, דרישה או עצה או מסר כללי. סימה אלטשולר, הבמה שלך, בבקשה. תודה. אני מזמינה כל אחת שסקרנית ומלאת עניין ורוצה ללמד וללמוד ולהיות ולחוות באופן אישי מלא בפורמט של נשים, מקום מוגן, מקום בטוח, מקום מאפשר. בבית יונה, את מוזמנת להגיע לבית יונה לסדנאות, או שתבואי עם הסדנה שלך, או שתבואי עם עצמך, עם חברה, ותשתתפי בסדנאות שאני מקיימת. אז מוזמנת כל אחת ואחת, בחום. מעולה, ואיתי אלטשולר, אנא פנה מעומק לבך ונפשך לאחיך ואחיותיך, בבקשה. אני מזמין את כל מי שמעוניין לעשות שינוי, שינוי בתוכו או שינוי בעולם, לבוא אלינו ולעשות שינוי מהמקום של החיוניות, להיפרד מהכאבים ולקחת את העולם שלנו שעכשיו הוא בתהליך שינוי למקום אחר יותר טוב ויותר שמח ויותר חיובי. נפלא. אז מה אומר ומה אדבר, סימה ואיתי, היה ממש נחמד ומעניין לדבר איתכן ואיתכם, ואני מאחל לכם הצלחה בהמשך דרככן עם בית יונה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. בבקשה. ולכן צופות יקרות, אנחנו משנות את העולם ביחד, כל אחת עושה מה שהיא יכולה, אז תודה רבה לך על כל מה שאת עושה, כי זה חשוב, ותמשיכי לעשות את זה. המשך יום מהנה, ושלום רב.